רון, אנחנו מתחילים עוד 2 דקות. ערב טוב לכולם, וברוכים הבאים לכנס הזוכים בפרויקט מחיר מטרה, הוד והדר בשכונת שמעון פרס בנהריה. קוראים לי עימאד דלי, אני סמנכ"ל הכספים של קבוצת משה חדיף. סליחה שנייה. ואנחנו נציג את הפרויקט ב4 שלבים במהלך הכנס היום. אנחנו נציג את הצגת היזמים, החברות שיוזמות את הפרויקט שאתם זכיתם בו. נציג לכם את הפרויקט עצמו, את תהליך הבחירה של הדירות שלכם, ואחרי זה תהיה פסקה של שאלות ותשובות, תוכלו לשאול את כל השאלות. אני מבקש מכולם, אנחנו זמינים לכם לכל שאלה ולכל בירור, אבל אנחנו מבקשים שאת השאלות נעשה בסוף. המצגת היא יחסית גדולה כדי שתכלול את כל המידע שאתם צריכים לדעת על התהליך ועל הדירות עצמן, אז קצת סבלנות שנציג את כל התהליך כדי לצמצם את השאלות עד כמה שאפשר, וכמובן אנחנו זמינים להמשך של השאלות. אני אציין גם שהזום הזה מוקלט, ואנחנו נעלה אותו לאתר של הפרויקט אחרי זה למי שלא הצליח להצטרף ולהשתתף, אז הוא יכול גם לשמוע ולראות את הכנס של עכשיו. אז אנחנו נתחיל עם היזמים. 2 חברות שיוזמות את הפרויקט הם קבוצת משה חדיף, קבוצת חברות שיוזמת ובונה כבר יותר מ4 עשורים אלפי יחידות דיור בכל הארץ, עם ותק מאוד מאוד גדול בתחום המגורים.
כמובן שהביצוע של הפרויקטים שאנחנו יוזמים הוא ביצוע עצמי, ואנחנו קבלן רשום בסיווג בלתי מוגבל, ואנחנו בונים את הפרויקטים שאנחנו בונים. אתם רואים במצגת את כל המדדים הכלכליים והחברתיים והאיתנות הכספית והעסקית של החברות. בכל המבחנים החברה שלנו עומדת בהם, ואנחנו שותפים במתחם הזה עם עוד חברה שתכף נציג אותה. כמובן הקבוצה בונה גם בפרויקטים למגורים ונדל"ן מסחרי בהתחדשות עירונית, כולל גם בנהריה ובערים אחרות בכל הארץ, וכמו שאמרתי בסיווג קבלני ג'5 בלתי מוגבל. וזה חלק מהפרויקטים שהם בבנייה עכשיו. תוכלו לראות עוד פרויקט בנהריה שקם, בצפת פרויקט 270 יחידות, בכפר ורדים, במעלות, בתל אביב יפו מספר פרויקטים במרכז בכלל. זה חלק מהפעילות, חלק מהפרויקטים שכבר אוכלסו בהרבה ערים בכל הארץ, מהצפון עד הדרום. שותפים איתנו חברת יחד שסטר בע"מ, שהם גם יזמים במספר פרויקטים באזור הצפון, ובחזקתם מספר פרויקטים תיירותיים ובתי מלון ועולמות שמחה, וגם בהתחדשות עירונית בנהריה. הפרויקט שלנו, הוד והדר, בנהריה בשכונת שמעון פרס. אנחנו, כמו שאתם רואים, זו תמונה אמיתית מהשטח, שהייתה בחודש ינואר, כאשר יצקנו את הרפסודה, את היסוד של הבניין הוד, שהוא הצפוני מבין שני הבניינים, שתכף ניכנס לפרטים שלהם. ואתם רואים שבמרץ יצקנו את הרפסודה של הבניין הדר, שהוא הבניין הדרומי, וככה יסודות הבניין כבר נבנו, כאשר אנחנו חפורים פה בעומק של 2 קומות בתת קרקע, והתחלנו, מי שמגיע היום לשטח יכול להתרשם שהתחלנו גם בבניית הקומות מסד של הבניין, שהן 2 קומות חנייה, כולל שטחי שירות שישרתו את הבניינים על כל הפונקציות שלהם. אנחנו גם שמחים להודיע לכם שהתקבלו היתרי הבנייה המלאים של הפרויקט. לפני כשבועיים, ב7 לחודש, התקבל היתר הבנייה של כל 204 יחידות הדיור, שאתם בדירות במחיר מטרה, אתם 85 יחידות דיור, ויש עוד 119 יחידות דיור שנמכרות לשוק החופשי. ברגע שקיבלנו את היתרי הבנייה בהתאם לתנאי המכרז מול משרד השיכון ורמ"י, המועד המסירה של הדירות יהיה הרשום בהסכם, יהיה 1 ליולי 2027, זה תאריך מאוד חשוב שנזכור כולנו ונפגוש אותו גם בהמשך במהלך ההצגה של הפרויקט. אז 1 ליולי 27. שני המגדלים, שני הבניינים, הפרויקט שאנחנו מדברים עליו, אנחנו מדברים על כביש 4 בנהריה, זה מגדל הוד ומגדל הדר, בגלל זה הוד והדר. אנחנו מסתכלים ממזרח לכיוון מערב, פה זה הים, זה החלק המזרחי של הבניינים, ואתם רואים בקומת המסד את קומת המסחר, מסחר בוטיקי מתחת לבניינים שישרת את כלל התושבים. אנחנו רואים פה את היכל התרבות, ותכף נראה גם מפה והעמדה של הבניינים בתוך השכונה וגם בתוך העיר. הפרויקט מתוכנן שיכיל מספר דגמים של דירות, דירות 3, 4 ו5 חדרים, דירות פנטהאוזים ודירות מיוחדות, מרפסות מרחבות, צופות לנופים לכל הכיוונים. כמו שאתם רואים, זאת הדמיה ללובי דו-קומתי, מפואר, 2 קומות, עם 4 מעליות בכל מגדל, עם שוט אשפה מכל קומה וקומה בלובי הקומתי, מועדון דיירים יש בכל בניין, חניון תת-קרקעי לכל הדירות, גם לדירות במחיר מטרה וגם לדירות בשוק חופשי.
אנחנו נדבר קצת על השכונה עצמה. שכונת שמעון פרס, שכונה שבשלבי אכלוס. הפרויקטים הראשונים של השכונה כבר נמכרו לפני המכרז שלנו ונבנו, וחלקם הגדול כבר אוכלס. אנחנו נחשבים השלב האחרון של השכונה. השכונה כוללת את כל השירותים לתושבים עצמם, אם זה פארקים, אם זה מרכזי קניות, בתי ספר, גנים, מרכזי נוער, בתי כנסת. שכונה מאוד ירוקה, מפותחת בשצ"פים. ממזרחית לפרויקט שלנו יש פארק יפה. נישה הזאת. מדרומית לנו זה היכל התרבות, זה הפארק שאני מדבר עליו שהוא צמוד אלינו, זה דרך מספר 4, כביש 4 שמוביל לראש הנקרה, וזה כביש 89 שמביא אותנו לכביש 6 שאמור להתחבר אליו ממש בקרוב. פה ייבנה גם עוד מרכז מסחרי גדול שישרת את כל השכונה של שמעון פרס וגם השכונות שצמודות לה. מזרחית למתחם יש את המדעטק, יש בית ספר תיכון מערבית למתחם שלנו, ואנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו על כביש 4. זאת שומעים אותי עכשיו? רגע, כן, שנייה. אימאן, שומעים, אתה יכול לחזור 2 שקופיות אחורה. עוד אחורה? אחד קדימה. אוקיי, מפה? כן, כן. יופי, אז אני מתנצל ואני אחזור. אז מה שאנחנו רואים מוזהב פה זה מגדלי הוד והדר. הם יושבים על כביש מספר 4 שמתחבר לכביש מספר 89 שאמור להתחבר לכביש 6, מרחק כניסה של 5 דקות. המגדלי הוד והדר צמודים לפארק המשפחה הגדול שנבנה ומפותח על ידי משרד שיכון ועיריית נהריה. דרומית לנו יש את היכל התרבות, מצד מזרח יש את המדעטק, יש בית ספר תיכון בקרבת מקום, מרכז מסחרי גדול שמתוכנן וישרת את השכונות מסביב. אנחנו בשכונה מתוכננת ממש טוב, ובזום אאוט יותר רחוק בראייה עירונית, אנחנו רואים את הצומת הראשית של נהריה, אלה שדרות הגעתון הראשיים של העיר נהריה, והים מהצד המערבי. אז אנחנו ממש על הכביש הראשי, בתוך העיר וגם מחוצה לה, אנחנו ממש במרכז העיר המתפתח של נהריה. זה שני המגדלים שאנחנו מדברים עליהם, הוד, שהוא הימני, והדר. ואנחנו רואים חלק מההדמיות של הדירות. זאת הדמיה של דירת 4 חדרים
באחד הבניינים שהם דירות סטנדרטיות. אנחנו רואים הדמיה של הפנטהאוז מקומה 22. זאת הדמיה של הלובי, הוא לובי דו-קומתי ומתוכנן ומעוצב יפה מאוד. רגע, סליחה שנייה. אוקיי. אז אני חוזר, ברשותכם, סליחה על הניתוקים, ואנחנו רואים את ההדמיה של הלובי. בקומת המסד של הבניין יש את המסחר הבוטיקי שמשרת את הבניינים והבניינים מסביב. אנחנו רואים אותו מסומם בסגול, ורואים את הפיתוח הכללי. בשתי קומות חניה, בתחילת ההצגה, שתי קומות חניה מתוכננות, מרווחות ובהתאם לתקנים, והן ממש מרווחות ומתוכננות יפה מאוד. יש הפרדה גם בין החניות של המסחר לחניות של דירות המגורים. אנחנו רואים פה את הקומת -2, שראינו אותה בתמונה. ואנחנו נפנה מהנקודה הזאת לאתר האינטרנט שנשלח קישור אליו גם בהודעות שקיבלתם. אז האתר האינטרנט, כמו שאתם רואים, www.hodandhadar.co.il. האתר אמור לכלול והוא כולל את כל המידע שאתם צריכים לדעת על הפרויקט, על הדירות, על התהליך, והוא כולל גם את כל המסמכים. מידע כללי של הפרויקט, את ההדמיות שלו, תמהיל הדירות ותוכניות הדירות. אתם תראו בתוך הבניינים, באתר יש את הבניינים, ובכל בניין יש את הדירות ואת התמהיל של הדירות, ובכל דירה יש את המפרט של הדירה ואת התוכניות שלה. אז אתם תוכלו לשאוב את כל המידע שאתם צריכים, המידע הפרטני והכללי על הפרויקט, גם על הדירה וגם על הפרויקט. כמובן שמצורפים בתוך האתר כנספחים כל המסמכים המשפטיים והתכנוניים, כולל ההסכם שאתם תצטרכו לחתום עליו, כולל המפרט הטכני של הדירה, כולל ייפויי כוח, כתבי התחייבות, כל מה שצריך במסמך משפטי שנחתום אותו ביחד בכנס החתימות, אתם תראו אותו, תוכלו לעיין בו בתוך אתר האינטרנט של הפרויקט עצמו. כמובן, אפשרנו גם תיבת פניות אישית, דיברנו על תוכניות הדירות. כשנלחץ על תוכנית הדירה במפרט, שומעים אותי עכשיו? שומעים אותי, משה דמרי? כן, תחזור רק אחד אחורה, תסביר להם על התיבת פניית אישיות, שם נעצרת. תיבת הפניות האישיות היא תיבה שאנחנו יכולים להיכנס ולשלוח כל פנייה בכל נושא. זה יגיע לאנשי השירות, מחלקת שירות לקוחות של היזמים, והם ינדבו אותה לאיש אחראי. אם זה משהו שהוא משפטי, אז העורכי דין יענו, ואם זה משהו הנדסי, אז ההנדסה תענה, ואם זה משהו מסחרי, אז הכלכלי, אז המחלקת הנהלת חשבונות ולקוחות ייתנו את המענה לכל דבר ודבר. אז זה בתוך האתר, זה קל לתפעול. בנוסף לתיבת הפניות, בסוף המצגת אתם יכולים לראות את הטלפונים שאנחנו נותנים לכם, שתוכלו ליצור קשר גם במידת הצורך. כמו שאמרתי, בפירוט הדירות בתוך אתר האינטרנט, יש תוכנית דירה. לכל דירה יש תוכנית ארוכה גדולה, תראו אותה גם כשתחתמו, היא תהיה מודפסת,
והפירוט דירה, אתם תראו אותו, כמו שאתם רואים אותו, זה גיליון ארוך וגדול, כולל את כל המידע התכנוני שאתם צריכים אותו. ואתם תראו את תוכנית הדירה, מסומנת בגיליון בקו אדום, ותכף תראו גם את החלקים הנוספים. תוכנית הדירה, אתם תראו את תוכנית הקומה, והדירה תהיה מסומנת בצבע בתוך הקומה. ואחרי זה אתם תראו את תוכנית החניון, שתי קומות החנייה, תראו את שתי הקומות, תראו את תוכנית הפיתוח, קומת הכניסה של הבניינים, ותראו את ההפרדה בין הייעודים השונים בתוך הבניינים, ותוכנית הפיתוח, פארקים יפים מאוד בכניסות של הבניינים, ודרכי גישה ונגישים, ופיתוח סביבתי ונטיעות והרבה דברים. יש כמובן גם תוכנית קומת הקרקע, כולל המסחר וקומת הגלריה, ויש תוכנית גגות שהיא אינפורמטיבית בשביל כל הדיירים. ואם נצלול קצת לעומק, אז אנחנו נסתכל מצד ימין של התוכנית, אנחנו נראה את שני הבניינים, ורשום פה את שמות הבניינים. אנחנו רואים, נגיד לצורך הדוגמה, דירה טיפוסית, טיפוס C, דירת 3 חדרים. אנחנו רואים שזה בניין הדר הימני, וזה בניין הוד השמאלי, בשונה ממה שראינו במצגת הקודמת, אז תמיד נסתכל על שם הבניין בתוכנית, והדירות המושחרות הן הדירות שמוצעות בקומות שרשומות בטבלה הזאת, ואנחנו רואים לצורך הדוגמה, שטיפוס דירה C, 3 חדרים, הוא קיים בקומה 2, בדירות שמנויות פה, ובקומה 3 וב4 וכך הלאה, כל הקומות וכל מספרי הדירות, ונוכל לראות גם בתוך התוכנית הכללית, איפה הדירה ממוקמת ביחס לקומה עצמה, ומה כיווני האוויר של כל דירה ודירה, וכמובן כשאנחנו מדברים על בניין הדר לצורך הדוגמה, אנחנו רואים פה בצד ימין למטה, שהדר מושחר, השם הדר של הבניין נמצא פה והוא מושחר, אז אנחנו יודעים שזה בניין הדר, שהדירות שאנחנו מדברים עליהן, זה הכיוונים שלו, אנחנו נראה עוד מעט את החץ לצפון, שתוכלו לדעת גם את כיווני הדירה בתוך הגיליון עצמו, וזאת כמובן תוכנית הדירה עצמה, וכולל המרפסת והממ"ד וכל השירותים שקיימים שם בתוך הדירה. הנה הדירה, אנחנו רואים אותה, הדירה מסומנת בצבע, ואנחנו רואים את הכניסה שלה מתוך הלובי, זאת המעליות וחדר האשפה והשוט אשפה והפיר מעלית והחדר מדרגות. אנחנו תוכלו לעיין בדירות, וחשוב מאוד שתראו אותם ותעברו על כל הדגמי דירות כדי שיהיה לכם קל יותר לבחור, וכשנגיע בפרק זמן של ההצגה, אנחנו נדבר גם על הבחירה של הדירה וההכנה לפני ההגעה לכנס של הבחירה. בתוך האתר עצמו יש גם גיליון שנקרא נספח ג'4 לחוזה, זה הנספח שמכיל את כל הדירות של הפרויקט, וכאשר אנחנו נצטרך לשים לב שאנחנו נסתכל קודם כל על העמודה הזאת, שהיא מסומן מחירה במסגרת מחיר למשתכן. איפה שרשום כן, זאת הדירות שאתם יכולים לבחור מתוכם את הדירה שלכם. מה שרשום לא, אלה דירות שמתומחרות לפי המחיר של מחיר מטרה, אמנם הן לא דירות שמוצעות במחיר מטרה, אלא הן יימכרו בשוק חופשי. אז אנחנו נסתכל רק על השורות שהן רשום בעמודה הזאת, כן, שהן במסגרת המחיר מטרה, ותוכלו לראות בהרכב הדירה, שטח הדירה, שטח המרפסת, החנייה שלה, והמחיר המוצע כולל מע"מ, בהתאם למחיר שזכינו בו במכרז. ואנחנו תכף נראה לכם דוגמה, הנה דוגמה, ותוכלו להשוות כל דירה ודירה בתוך הטבלה, לאיך מחשבים את המחיר הסופי של הדירה. אנחנו לוקחים את שטח הדירה, ומכפילים אותו במחיר למטר מרובע שמאושר על ידי משרד שיכון. זה המחיר. יומד, אתה שוב מקוטע, תחזור שוב פעם על האופן של החישוב.
שמחיר הדירה צמוד למדד הידוע בחודש שנתקבל בו היתר הבנייה. זה אומר, אם קיבלנו את ההיתרים ב7 למרץ, זה אומר שב-15 לפברואר התפרסם מדד ינואר 2024, וכל מחירי הדירות שאתם רואים בטופס ג'4 באתר, הם צמודים למדד תשומות בבנייה של חודש ינואר 2024. ביחס לשלבי התהליך של הבחירה וחתימת החוזה, אנחנו אמורים לעשות יום עיון, ובגלל המצב הלאומי, אנחנו מקיימים את הכנס הראשון, את היום עיון בזום, גם כדי להקל על כלל הזוכים, במקום שתגיעו 3 פעמים לאזור כדי לחתום, כי יש כאלה שלא גרים בנהריה היום, אז הקלנו ועשינו את הכנס הזה. תחזור שנייה לאופן של החישוב של הדירה, אתה נתקעת שם, אבל אנשים לא שמעו, אז תעשה חזרה. אז אמרו לי שנקטעתי, ואני חוזר עוד פעם למחיר הדירה. כמו שראינו בטופס ג'4, יש את השטח של הדירה, שטח המרפסת, ושיש לה חנייה אחת. כל הדירות יש להן חנייה אחת. המחיר שזכינו בו במכרז הוא 7,000 שקל, 7,020 שקל, כולל מע"מ למטר מרובע בנוי. ומחיר הדירה הוא בהתאם למרכיבים של הדירה. זאת אומרת, שטח הדירה מוכפל במחיר למטר מרובע. אם זה דירה של 79, אז מכפילים אותה ב-7,020 שקל, וזה 559,000 שקל. שטח המרפסת, אנחנו לא מקבלים מחיר מלא, אלא מקבלים רק 30% מהמחיר של ה-7,020, זאת 2,100 שקל, כפול השטח של המרפסת, זה עוד 22,000 שקל כולל מע"מ, וחנייה אחת לכל דירה, מכפילים אותה ב2, אנחנו מקבלים שווי של 2 מטר מרובע על כל חנייה שאנחנו מקצים אותה לדירות, ובכך 3 המרכיבים האלה מרכיבים את המחיר הסופי של הדירה, כאשר המחיר הסופי של הדירה צמוד למדד תשומות הבנייה, והמדד הבסיס שאנחנו ממנו מחשבים את מחיר הדירה הוא מדד חודש ינואר, מאחר שקיבלנו את היתרי הבנייה בחודש מרץ, והמדד הידוע הוא 15 לפברואר, מדד ינואר שהתפרסם ב-15 לפברואר, זה אומר שכל המחירים שאתם רואים בנספח ג'4 הם צמודים למדד חודש ינואר 2024. שלבי התהליך, מהיום שאנחנו נפגשים והקשר שעשינו איתכם בהודעות ובדואר אלקטרוני, אנחנו מחלקים אותו ל3 שלבים. היום זה יום עיון, ולצורך להקל עליכם הגעה פיזית לנהריה, כי חלק מהזוכים הם לא מקומיים, אז אנחנו, ובגלל המצב הלאומי, אז אנחנו עשינו את הכנס הזה בזום, ואחרי הכנס הזה יהיו ימי בחירת דירות, ותכף בשלב השני אתם תראו מה התהליך שצריך לעבור אותו כדי לבחור את הדירה, והתאריכים של הזמנת ימי הבחירות. אחרי הכנס של הבחירה אתם רק בוחרים, נרשמים, משלמים את המקדמה של 2,000 שקל, והם מוזמנים ליום אחר לחתימת החוזה באופן פרטני במשרד עורכי הדין שמייצגים אותנו, משרד לאור שמייצג אותנו בפרויקט הזה. אני מעביר את השרביט עכשיו למשרד לאור, משרד עורכי דין לאור שמייצגים אותנו, והם ילוו אתכם גם בכל הנושאים המשפטיים של הפרויקט, יציגו על התהליך ועל הדרך ועל הלוחות זמנים של בחירת הדירות וחתימת ההסכמים. אז בבקשה, עורך דין יוסי אבוחצירא. טוב, שלום לכולם. אנחנו ממשרד עורכי דין לאור, אנחנו משרד שמונה כ30 עורכי דין, אנחנו השלוחה הצפונית שלו בנהריה. נמצאים איתי פה אביעד, אחד השותפים, ויסמין שהיא המרכזת של הפרויקט מול משרד השיכון, היא למעשה עשתה את כל העבודה המשפטית בפרויקט. חשוב לנו להעביר כבר בשלב הזה שאנחנו מייצגים את היזם בפרויקט ולא את רוכשי הדירות.
כל השינויים שהיו צריכים להיעשות בהסכם המכר, שנייה, ננסה להגביר טיפה. חלש. שנייה, נתקרב טיפה. עכשיו יותר טוב? עכשיו שומעים יותר טוב? כן, יוסי, שומעים יותר טוב. אוקיי, אז למעשה הסכם המכר אושר על ידי חברת הבקרה. מי שלמעשה ייצג את המדינה ואת הדיירים בפרויקט הזה זה חברת הבקרה של משרד השיכון. הם למעשה עשו את כל השינויים הנדרשים לטובת הרוכשים בפרויקט, כמו בכל הפרויקטים של המדינה, ולמעשה ההסכם הוא די סגור, לא ניתן לעשות שינויים בהסכם. אנחנו מייצגים את היזם כמו שאמרנו קודם, לפיכך אם מישהו מעוניין לעבור על סעיפים משפטיים מסוימים בהסכם, הוא יכול להיוועץ עם עורך דין מטעמו, ולהעביר את כל הסוגיות שיש, שהוא לא מבין שקיימים בהסכם. עכשיו ההסכם נמצא כבר באתר, ביחד עם שאר המסמכים המשפטיים שתכף ניגע בהם. אנחנו מציעים לכם לעבור על ההסכם מראש, לפני שאנחנו מגיעים, תכף נגיע לתאריך חתימת ההסכם, לפני שמגיעים לחתימת ההסכם, כי הזמן שיש לנו גם בבחירת הדירה וגם בחתימה הוא זמן מאוד קצר, וכדאי שתגיעו כבר למועד בחירת הדירה, שכל הנתונים שאתם צריכים לדעת על הדירה שאתם הולכים לרכוש נמצאים בפניכם, ואתם מבינים את המשמעויות של להיכנס לפרויקט של מסוג כזה. כמו שאמרנו, אין כרגע אפשרות לבצע שינויים בהסכם, מאחר וזה הסכם שאושר על ידי חברת הבקרה, וזה משהו שהוא טיפה יותר מורכב. תעביר לי בבקשה שקופית. אוקיי, אנחנו נדבר שנייה על יום בחירת הדירה. השלב הבא שאנחנו ניפגש בו זה יום בחירת הדירה. חשוב מאוד שכל זוכה שמגיע, יגיע עם מספר מסמכים איתו. דבר הראשון שצריך זה להגיע עם תעודת זהות. תעודת זהות, לא צילום, צריך להגיע עם תעודת זהות. מגיע ליום בחירת הדירה גם בקר, שזה מישהו מטעם משרד השיכון, שהוא אמור לבדוק את המסמכים שלכם, כך שגם אם יהיה לנו רצון לענות לבקשות שלכם, אנחנו מוגבלים, כי יש מישהו מטעם משרד השיכון שאמור לבדוק שכל המסמכים שלכם נכונים ותקפים. אז אתם צריכים להגיע עם תעודת זהות, עם האישור זכייה שקיבלתם ממשרד השיכון, שבו תכף ניגע בשאלות שלכם, ראיתי, בסוף יהיה זמן לשאלות ונענה על כל מה שצריך. אז כמו שאמרתי, אתם צריכים להגיע עם תעודות זהות, עם האישור זכייה, אתם קיבלתם הודעה על זכייה ממשרד השיכון ברגע שהוגדרתם כזוכים בפרויקט, תעודת זכאות בתוקף, משמע שתעודת הזכאות הונפקה לא יאוחר משנה טרם מועד בחירת הדירה. לצורך העניין, אם בחירת הדירה היא בחודש אפריל, אז תוודאו שהאישור זכאות שלכם הופק בחודש מאי לצורך העניין. שלא יהיה מצב שאתם תגיעו ובגלל שאין לכם זכאות בתוקף לא תוכלו לבחור את הדירה. זה משהו שמחכים לו, והזמן הוא גם מאוד מאוד מצומצם. לכל זוכה יש 45 דקות לבחור דירה. זה זמנים שהם נעולים, כי לא שומעים אותי עדיין? שומעים. מישהו כתב פשוט שלא שומעים. אז אני אומר, הזמנים הם מאוד מאוד מצומצמים ביום בחירת דירה, בגלל זה צריך לעשות שיעורי בית לפני. לכל זוכה יש 45 דקות, בגלל זה חשוב שכל הדברים האלה ייפתרו לפני שאתם מגיעים, גם המעבר על ההסכם, גם הכנת המסמכים, להגיע קצת לפני, להביא את המסמכים לנציגים של היזם וגם נציגים מטעם המשרד שלנו יהיו שם, כדי לראות שבאמת אתם מגיעים ומנצלים את הזמן שלכם לבחירת הדירה, כי אם אתם תאחרו אז זה נגרע מהזמן שלכם, כי זה סרט נע לצורך העניין. מישהו מתחיל ב-9, הבא בתור ב-9:45, הבא בתור ב-10:30, וגם אם הגעתם 5 דקות לפני סוף זמן הבחירה שלכם, יהיה לכם 5 דקות לבחור דירה. ככה שמאוד מאוד חשוב להקפיד על הדבר הזה, ובגלל שזה גם כך, במידה ואתם לא בין 5 הזוכים הראשונים, אז כדאי שאתם תכינו לעצמכם מלאי של דירות שאתם מעוניינים. זה יכול להיות גם סוג של טיפוס דירה. אתם תראו מהתרשמות שלכם באתר יש טיפוסים, תגידו את הטיפוס הזה אני רוצה, שבמידה והדירה שרציתם נבחרה, אז יהיה לכם אפשרויות נוספות לבחירת דירה, ולא תבזבזו את הזמן שלכם ובסוף לא תרגישו מספיק שלמים עם הבחירה שביצעתם.
עוד נקודה גם, זה חשוב שתגיעו מבחינת התכנות כלכלית, לראות מה ההתכנות הכלכלית שלכם, שאתם לא תסתכלו על הגימל 4, שלא תופתעו שאתם תבחרו דירה ובסוף לא תוכלו לשלם את הסכום עבור הדירה. לגבי אישורים עקרוניים למשכנתא, כדאי שתוציאו גם כן מהבנקים, כדי שתראו באמת שאתם יכולים, בהמשך למה שאמרתי קודם, שאתם באמת יכולים לעמוד בעלות של הדירה שאתם מעוניינים. כי חבל, לא תהיה לכם עוד הזדמנות, וכמו שראיתם, המחירים פה הם מאוד מאוד אטרקטיביים, אז כדאי לכם לעשות את כל הבדיקות לפני, לראות שאתם באמת עומדים בזה, ולא שתגיעו למצב שאתם מבטלים אחרי שבחרתם משהו שהוא פשוט היה מעבר ליכולות שלכם. זה גם נקודה שצריך. לגבי מבחירת הדירה. חשוב להגיד שכל חצי שעה מתעדכן האתר, הם יכולים ללמוד את האתר. כן, כן. עוד נקודה שיסמין העלתה כאן, זה שגם ביום בחירת הדירה, שאתם מגיעים לבחור את הדירה, הנציגים של היזם ממש במצב של די אונליין, מעדכנים מהם הדירות שנבחרות באותו יום. אז אם לצורך העניין אתם אמורים להגיע ביום בחירת הדירה, אתם רואים שזה בימים ראשון ושני בין 9 ל-5. אם אתם אמורים להגיע בסביבות 3, בשעה 2, 1, תיכנסו לאתר, תראו מה נבחר כבר, כדי שתדעו מה נשאר מהפול דירות שהכנתם לעצמכם, שאתם תגיעו כמה שיותר מוכנים לבחירת הדירה, ולא תבזבזו את הזמן שלכם על לחפש דירה תוך כדי 45 דקות, שפשוט תשאלו, תראו, תבינו את התוכניות מול הנציג שישב איתכם, שממש תמקסמו את הזמן הזה ולא תתחילו לדפדף ולחפש, רגע, הדירה הזו נלקחה, בוא נתחיל לחפש דירה אחרת. כדאי שתגיעו כמה שיותר מוכנים. חשוב מאוד, ההזמנות תשלחו אליכם באופן פרטני בהתאם לסדר הזכייה שלכם. כל זוכה מקבל 45 דקות לבחירת הדירה. לצורך העניין, אם יהיו 2 עמדות בחירת דירה, אז זוכים מספר 1 ו-2 יוזמנו ל-9, זוכים מספר 3 ו-4 ל-9:45, זוכים 5 ו-6 ל-10:30 וכך הלאה. אז תשימו לב, זה לא באותו יום, יש לכם שעה ספציפית שאתם צריכים להגיע, וכמו שכתוב פה וגם דיברתי קודם, מי שיאחר מאבד את הזמן שלו. עכשיו, במידה ויש איזשהם בעיות ספציפיות פרטניות שנוגעות אליכם שאתם יודעים מראש, ראיתי מישהו שבמקרה זה קפץ פה שהוא יהיה בחול, ראיתי שיש אנשים שיכול להיות שהם כרגע מגויסים למילואים, יכול להיות שכל מיני סיבות כאלה ואחרות שלא תוכלו להגיע ליום הזה, כדאי להיערך לזה מראש וגם להיות איתנו בקשר כמה שיותר מוקדם. לצורך כך, אם אתם יודעים מעכשיו כבר שאתם לא תוכלו להגיע ליום בחירת הדירה, ישנם 2 סוגים של ייפויי כוח שאתם יכולים לתת. הסוג הראשון של ייפויי הכוח זה סוג ייפוי כוח במידה ואם אתם זוג ורק אחד מהצדדים לא יכול להגיע. בעל ואישה, האישה לא יכולה להגיע או הבעל, הולכים מכינים ייפוי כוח לבחירת הדירה. ואז יש ייפוי כוח לבחירת הדירה, אתם לוקחים את ייפוי הכוח הזה, מאמתים אותו, מגיעים איתו ליום בחירת הדירה. אם יש לכם איזשהו ספק, אתם יכולים לשלוח לנו את זה גם טיפה לפני, כדי שנסתכל עליו, לראות שלא יהיה לכם בעיה במועד בחירת הדירה. זה דבר אחד. עכשיו, במידה ושני הזכאים, או אם זה זוכה יחיד, לא יכול להגיע, אז מה שצריך לעשות במצב כזה זה להביא ייפוי כוח שנקרא ייפוי כוח נוטריוני. יש גם דוגמה למסמך הזה באתר. הייפוי כוח הנוטריוני הוא בא למעשה במצב שבו 2 בני הזוג לא יכולים להגיע, ועושים אותו לא מול עורך דין רגיל, אלא מול נוטריון, שיש איזשהו תעריף, גם המחיר הוא אחיד בכל הארץ, יש תעריף מסוים שגובים עבור הטיפול הזה, וגם אתם תראו יש את זה באתר. שלב הבא, אם לא טועה, זה כבר ימי חתימה, לא? עוד לא? יום בחירת דירה. הנה, זה מה שדיברתי עליו, על כל הנושא של ייפויי הכוח, או ייפוי כוח יחיד, או ייפוי כוח ששניכם לא מגיעים. מי שמעוניין יכול, גם אצלנו במשרד יש נוטריון, אפשר להגיע, כמו שאמרתי, המחיר הוא אחיד בכל הארץ, אז אפשר להגיע לפה, אתם יכולים לעשות, אנחנו נמצאים פה ברחוב השקד, ממש ליד הים, אז אם מישהו מעוניין לעשות ייפוי כוח נוטריוני, אז הוא יכול גם להגיע לפה ולעשות את זה.
עכשיו לגבי חתימת החוזה, זה שלב הבא, בחרנו דירה, עד 30 יום, אנחנו נעדכן אתכם כבר בתאריכים ספציפיים למועד חתימת ההסכם, זה עד 30 יום ממועד בחירת הדירה ולא יאוחר מכך, בגלל זה חשוב מאוד שאתם תגיעו כבר ליום בחירת הדירה עם האישור העקרוני, שתדעו כמה פחות או יותר אתם יכולים לקחת, כי כבר במועד הזה של החתימת הסכם יש לכם 3 ימים לשלם את התשלום הראשון, שנדבר תכף על הסכומים, אבל את התשלום הראשון ותוך 45 ימים את התשלום השני, אז כדאי שתערכו כמה שיותר מהר עם כל הדברים שקשורים למשכנתאות. עכשיו, החתימה תיערך אצלנו כאן במשרדים. אנחנו נמצאים ברחוב השקט בנהריה, מי שלא מכיר, זה הרחוב שנכנסים איפה שהקניון הישן, בכניסה הדרומית לנהריה, עד הים. אנחנו הבניין הראשון שאתם תתקלו בו מצד שמאל, בניין מסחרי מול האמפי של נהריה. אז החתימה תהיה כאן במועד החתימה. רק עוד נקודה קטנה לגבי משהו בבחירת דירה, שאתם מביאים 2,000 שקלים, ה-2,000 שקלים האלה במועד חתימה, זה דמי רצינות, במועד חתימת ההסכם, ה-2,000 שקלים האלה מוחזרים לכם ואתם נדרשים לשלם עבור הדירה בהתאם לנספח התשלומים שלכם. ככה שהצ'ק הזה הוא לא מחולט, אלא אם כן אתם מחליטים שהתחרטתם ואתם לא מעוניינים לקחת דירה בפרויקט, ואז ליזם יש את האפשרות להפקיד את הצ'ק הזה ולהשתמש בו. בנוסף לכך, במועד חתימת ההסכם יש שכר טרחה שאתם צריכים לשלם לעורך הדין למשרד שלנו. שכר הטרחה הוא עבור רישום הבית המשותף, עבור הפעולה הזו. בגלל זה אם יש לכם עורך דין או אם אין לכם עורך דין, זה לא משנה את התמונה. התשלום הוא עבור רישום הבית המשותף, שזה מה שאנחנו עושים, שבסופו של התהליך מה שקורה, אתם מקבלים נסח טאבו עם גוש חלקה, תת חלקה, והשם שלכם מופיע בנסח טאבו, שהדירה היא למעשה בבעלותכם, ועל זה למעשה אתם משלמים לנו. זה יוצא בסביבות ה-5,000 שקלים פלוס מע"מ, או תלוי ב0.5% משווי הדירה, מה שנמוך מביניהם, ככה שהמקסימום שתשלמו זה 5,200 בערך פלוס מע"מ, זה המקסימום שתשלמו שכר טרחה, או נמוך מכך, בסדר? כמו השכר טרחה אמור להיות משולם במועד החתימה, זה גם כן משהו שמופיע פה, אתם גם תראו אחר כך את המצגת באתר ואז תוכלו לעיין בזה. יש לפרויקט גוף מלווה. הגוף המלווה למעשה בא להבטיח את זה שמה שלא קורה בפרויקט, חלילה זה לא יקרה, גם יש פה יזמים רציניים ושניים, אז גם אם חלילה קורה משהו, כל כסף ששילמתם על הדירה מבוטח. ככה שהכסף הזה, אם חלילה יהיה איזה משהו בפרויקט, הוא חוזר אליכם בדיוק כמו ששילמתם אותו. אז מה שחשוב בפרויקט זה שתדעו שאת כל התשלומים שנוגעים לנכס, אתם תקבלו פנקס שוברים, כל התשלומים שנוגעים לנכס אתם משלמים אך ורק דרך פנקס השוברים. אתם לא משלמים בשום צורה אחרת, לא מעבירים להוא ולא נותנים לזה, כל התשלומים של הפרויקט צריכים להיות משולמים ישירות באמצעות פנקס השוברים. זה מעין פנקס כזה, כמו שאתם מקבלים מהארנונה שהולכים איתו לדואר, אז אתם הולכים מהפנקס הזה לבנק שלכם, רושמים את סכום התשלום בהתאם לשווי הדירה שלכם, שתכף תעביר רגע שקופית. יופי. בהתאם לנספח התשלומים שלכם, יש פה, זה מתורגם לסכום, את הסכום הזה רושמים בשובר ואותו משלמים, ואך ורק לפי השוברים אתם משלמים את זה, כאשר התשלומים בנויים ככה, 7% משווי הנכס משולמים במועד חתימת ההסכם. זה למעשה גם משהו שאמור להיות בהון העצמי שלכם, זה לא משהו שאמור להיות תלוי גם בבנקים ברמה העקרונית. השלמה ל-20%, שזה החלק השני של התשלום הראשון, זה תוך 45 ימים לאחר חתימת החוזה. בגלל זה, כמו שאמרתי קודם, חשוב מאוד שאתם כבר תהיו עם אישור עקרוני לדירה, כדי שלא תתקעו, לא תגיעו להפרה ב-45 ימים מיום חתימת ההסכם. אז זה משהו שחשוב לדעת. לאחר מכן יש תשלומים, 5 תשלומים של 14% משווי הנכס, 8 חודשים מיום חתימת החוזה, 14, 20, 26, כל 6 חודשים למעשה יש לכם פעימה לצורך התשלום על הנכס.
ויש את התשלום האחרון שהוא במעמד מסירת הדירה. אוקיי, תודה לכם ובהצלחה. חברים, אני רוצה לחדד כמה דברים. טוב, חברים, תוכלו להיכנס לאתר האינטרנט ולקבל את כל המידע ואיך ליצור קשר עם החברה ועם נציגי החברה, אבל מי שיכול גם לצלם את השקופית הזאת, יש בה את כל הטלפונים, גם של החברה, שירות הלקוחות, גם אפשרות בוואטסאפ, במייל או דרך האתר אינטרנט, וזאת פנייה ישירה או בדואר אלקטרוני או בטלפונים למשרד עורכי הדין. עכשיו אנחנו נפתח את האפשרות לשאלות. רגע, לפני זה עימאד, יסמין רוצה לחדד כמה דברים. יסמין, בבקשה. אוקיי, בבקשה יסמין. שלום לכולם, נעים מאוד, אני יסמין, כמו שיוסי הציג קודם, אנחנו במשרד עורכי דין לאור. אני רק רוצה, אני חוזרת קצת אחורה, אני רוצה לציין כמה דברים לגבי התשלומים. מאוד חשוב שתדעו שאת התשלומים לא ניתן לפצל. עכשיו שומעים אותי? כן, שומעים מצוין. אוקיי, יופי. מבחינת התשלומים חשוב לנו שתערכו לזה שלא ניתן לפצל את התשלומים, ואני אסביר. כל תשלום ותשלום משולם בשלמותו באמצעות פנקס, באמצעות שובר אחד. מה זה אומר? שאם נניח התשלום שלי הוא 100,000, התשלום הראשון הוא 100,000 שקלים, אז אני צריכה לדאוג לזה שכל הכסף יהיה בחשבון בנק אחד. אני לא יכולה לשלם חלק מהתשלום מבנק פועלים וחלק מהתשלום מבנק דיסקונט. חשוב לי להדגיש שהמכרז הוא מכרז של מחיר מופחת. כל ההסכם נעשה בהתאם להוראות מכרז מחיר מופחת. ככה גם מצוין בהסכם המחיר שמופיע לכם באתר. וזהו בגדול. לאישור העקרוני יוסי ירחיב. אני חושבת שזה גם יכול מאוד לסייע לכם להגיע מוכנים באמת לבחירת דירה ולדעת איפה אתם עומדים מבחינת תקציב, אישור עקרוני למשכנתא. וזהו, שיהיה בהצלחה לכולנו, ואנחנו כאן לשאלות. טוב, אני ברשותכם נעשה את השאלות דרך הצ'אט, ומי שלא מצליח פשוט נפתח את המיקרופון. חלק מהשאלות אני אנסה לענות עליהן, ומעכשיו והלאה בבקשה מי שרשם הודעה אז שירשום שוב, כי יהיה קשה מאוד לחזור לעשרות ההודעות שהיו. שזה לא, וזה משהו שמאתגר יזמים וקבלני ביצוע. עימאד, היית מקוטע, אז תתחיל מההתחלה. טוב, אז אני אחזור. אז אני אגיד שאני מבקש את כל השאלות מעכשיו והלאה, תרשמו אותם, גם מי שרשם שאלה אז יחזור ויעלה אותה שוב, כדי שנוכל לעקוב, כי היו פה עשרות שאלות ויהיה לי קשה מאוד לחזור אחורה. אז אני אענה בינתיים על שתי סוגיות שעלו בשאלות שרשמתי אותן. בנוגע למועד המסירה המשוער, יולי 27, זה אתגר גדול מאוד, נושא הכוח אדם במדינה, במיוחד בתקופה הזאת. עימאד, אתה שוב מקוטע.
שומעים אותי? עד שעימאד הנה, תחזור. החודש קיבלנו את... אוקיי. עימאד, אתה איתנו? כן, אני מדבר. לא שומעים אותי? אוקיי, זה היה פשוט מקוטע עד עכשיו, לא. מההתחלה לא שמעתם? לא שמענו. טוב, בפעם השלישית אני אחזור על הדבר הזה. לגבי מועד המסירה המשוער, אכן יש אתגר גדול בכוח אדם במדינה, אבל אני חייב להגיד לכם שנערכנו בכמה דרכים. אחד, שהוצאנו היתר לעבודות עפר ודיפון, והתחלנו את עבודות הבנייה והקמה לפני קבלת ההיתר, שקיבלנו אותו רק לפני שבועיים, שזה חסך לנו יותר מחצי שנה עבודה בשטח בפועל. אתם רואים שהפרויקט כבר מדופן, חפור, יסודות הבניינים נבנו, 50% ויותר מקירות הקומת מינוס 2 כבר בנויים, ואנחנו ממשיכים בכל הכוח בבנייה שלו. אז אנחנו מאוד מקווים שלא יהיה שום עיכוב, ונעשה את כל המאמצים שלא יהיה שום עיכוב בעבודות הבנייה. סוגיה שנייה שראיתי שאלה לגביה היא עניין ההצמדה. ואנחנו יודעים שחוק המכר דיבר על 20% הראשונים, ואחרי זה הסכום שנותר, או כל תשלום שמשולם בהתחלה, והסכום שנותר 50% צמוד, 50% לא צמוד. אנחנו חייבים לציין בפניכם שיש איזשהו הסדר חדש, שעוד לא נכנס לתוקף, אבל הוא רשום גם בהסכמים שלכם, שאומר, ה-40% הצמודים נשארים צמודים, או החצי בעצם נשאר צמוד, החצי השני מתחלק לשלושה חלקים. חלק המדינה מסבסדת, חלק הדייר מסבסד, וחלק היזמים מסבסדים את ההצמדות של החצי שכביכול לא היה צמוד, וזה אך ורק בפרויקטים במחיר מטרה, מאחר ויזמים שנכנסו לפרויקטים האלה נכנסו בתנאים מיוחדים ובמחיר מאוד מאוד מופחת ביחס למחיר השוק, וזה משהו פתרון שהולך ומתגבש. אני אעבור על השאלות. מה שקשור לפן המשפטי אני אפנה ליסמין ויוסי ואביעד, ואחרי זה אם יש דברים אחרים אז אנחנו נראה. הסדר חברה ליועצי משכנתאות שמלווה את הפרויקט? לא, אין הסדר חברה, אתם תצטרכו לפנות כל אחד ליועץ שלו. אני רואה שעשיתם כבר לינק לקבוצה. אם יש אפשרות לשלם חצי מחשבון אחד וחצי שני מחשבון שני. הכסף שאתם משלמים הוא כסף שלכם, המקור שלו זה מבנק כמובן, אתם מקבלים פנקס שוברים, יש בו 25 דפים, אתם יכולים למלא בכל דף את השם ואת התעודות זהות של הרוכשים בפועל, ואתם רושמים בפנקס שוברים, בדף הספציפי, את הסכום שאתם רושמים. אם אתם רוצים לשלם 200,000 שקל, בשני חלקים, 100 ו-100 משני בנקים, הפועלים ולאומי, אז על שובר אחד אנחנו רושמים 100, משלמים אותו בהפועלים, ועל השובר שני משלמים עוד 100, ומשלמים אותו מבנק לאומי. ולמי שיותר נוח, עושה את העברה לחשבון אחד, ומשלם שובר אחד. אופציה להקדמת תשלומים. עימאד? שומע. סליחה שאני מתפרצת לדבריך, אבל אני רק רוצה לחדד שמבחינת חלוקת תשלומים, כמו שדיברנו עכשיו, החוזה לא מאפשר את זה, כלומר לא ניתן לחלק תשלום לשני שוברים. ככל והחברה תאשר את זה, החברה יכולה לאשר את זה, אבל על פי ההסכם אי אפשר לפצל את השוברים. המקרה היחיד שבו אפשר לפצל את השוברים זה כשאנחנו מדברים על חלק אחד שהוא הון עצמי מהבנק כשהכסף נמצא, והחלק השני זה משכנתה. אני אתן דוגמה, אם התשלום הבא שלכם הוא 200,000 שקלים ויש לכם 100,000 שקלים הון עצמי ו100,000 שקלים נוספים אתם צריכים לקחת משכנתה, אז זה המקרה היחיד בו ניתן לפצל את התשלום לשני שוברים, אוקיי? שאחד זה להון העצמי ואחד זה למשכנתה.
בשאר המקרים לא ניתן לפצל, אלא אם החברה אישרה לכם את זה. אני נקטעתי. סיימת, יסמין? אני נקטעתי. כן. טוב. לגבי הקדמת תשלומים, כמובן בפנייה לחברה, ואנחנו נתייחס לכל אחד ואחד. מי שואל האם התשלום לפי חוק המכר התקדמות הבנייה, אז זה משהו שמשרד השיכון קבע את הסדר תשלומים, וקיים בתנאי ההסכם, תוכלו לראות, קיים גם במצגת הזאת, הצגנו אותו. אנחנו לא אמורים לשלם רק על הפרשי מדדי בנייה. דיברנו על מדדי הבנייה. המענקים אתם צריכים לברר. אין. שואלים אותי מה המחיר של הדירה בשוק חופשי. מחיר בדירה שוק חופשי, מבלי אנחנו נגיד בהערכה כמובן, לכל דירה יש לה את הייחודיות שלה והשווי שלה, אבל אפשר להגיד שדירת 3 חדרים עד 80 מטר שנמכרת היום בשוק חופשי בבניין הזה, נמכרת ב1,520,000 עד 1,550,000, לעומת 600,000 שקל שאתם קונים. אבל כמובן לכל דירה יש את הייחודיות שלה והמחירון שלה. למה אין מחסן לדירות? כי זכויות הבנייה מוגבלות בתב"ע הקיימת היום, ודבר נוסף, אנחנו במקום שמת התהום הם מאוד גבוהים ביחס לבנייה, וקשה מאוד היה לרדת עוד בעומק של המתחם, ובגלל זה אין יותר מחסנים. לגבי שאלות ספציפיות של זכאות כזאת או אחרת, אני מעדיף שתפנו אותה ישירות למשרד עורכי הדין בדואר אלקטרוני ויענו לכם ספציפית, וחשוב לעשות את זה כמה שיותר מוקדם. תכנון עמדות טעינה בחנייה הקרקעית של הבניין, כן יש הכנות. איך משלמים את החלק הראשון של ההון העצמי? שוב, בפנקסי שוברים, במעמד חתימת הסכמי המכר, אתם תקבלו את הפנקסים פיזית, הפנקסים מוכנים, הליווי סגור מול בנק מזרחי טפחות, אז הכל מסודר, תוכלו לקבל את הפנקסים ושלם באותו יום או יום מפרט. לשלם באשראי או במזומן במקום המחאה, לא. התשלום חייב להיות בהמחאה. הגוף הפיננסי המלווה, אמרתי, בנק מזרחי. מה התוכנית לאזור המסחרי? אנחנו מדברים על שטחי מסחר בוטיקים, אנחנו לא מדברים על קניון, אלא משהו שישרת את התושבים ואת הרוכשים. הדמיות יש באתר. מי ששואל על דירות 5 חדרים, שוק חופשי או דירות אחרות, אני אשמח להפנות אותו לשיווק. בסוף המצגת יש את הכוכבית 8779, תוכלו ליצור קשר למספר הזה, ישמחו לתת לכם את כל המידע על כל המלאי של הדירות שקיים ואת המחירים ואת כל הפרטים. שיוך החניות הוא נמצא בטופס ג'4, כל חניה כל דירה והחניה שלה. ייחוס הדירות הגדולות לעומת הקטנות זה משהו שנסגר מול משרד השיכון. מכלול עיצוב פנים בתשלום כפי שמכר לשוק החופשי, אין אפשרות לבצע שדרוגים בדירה, זאת הנחיה של משרד שיכון ולא שלנו. תוכלו לעשות כל מה שאתם רוצים אחרי שאתם תקבלו את הדירות מוגמרות. שאלות, אין מעשים כלל בשוק חופשי, האם ניתן לכל דבר? אני רואה שיש פה כמה שאלות על האישורים העקרוניים. לא חייב אישור עקרוני, זה משהו, החלטה שלכם. אישור עקרוני זה משהו שכדאי לכם כדי לדעת מה במסגרת תקציב שלכם
ואם הבנק מאשר לכם לקחת כדי לקנות את הדירה, זה לא משהו שאתם חייבים לבוא איתו, לא עם אישור משכנתא ולא עם אישור עקרוני. יש כאלה שיש להם את הכסף מההורים שמעבירים להם לחשבון. אותנו לא מעניין מה מקור הכסף וגם לא את היזם. מקור הכסף זה כבר משהו שלכם, כל אחד ויכולותיו. אנחנו לא מבקשים שתביאו לנו אישור עקרוני ולא מבקשים שתביאו לנו אישור על זה שלקחתם משכנתא. זו החלטה שלכם אם לעשות את הבדיקות האלה מראש. מי שכן צריך, ממליצים מאוד לעשות את זה. הייתה שאלה אם נרשמת הערת אזהרה לטובת הרוכשים. אתם, כמו שאימד ויוסי ציינו, הפרויקט מלווה על ידי בנק מזרחי. בנק מזרחי מפיק עבורכם ערבות חוק מכר. את ערבות חוק המכר אתם תקבלו עד 14 ימי עסקים. היום הערבות נשלחת באופן דיגיטלי למייל. זאת למעשה תעודת הביטוח על הכספים ששילמתם לטובת הדירה. הערת אזהרה תירשם לטובתכם לאחר מסירת הדירה. הבטוחה שניתנת בפרויקט זאת ערבות חוק מכר. הייתה שאלה לגבי שכר הטרחה. אם יש תוספת מעבר לשכר הטרחה, יש תוספת, התוספת היא מינורית, מדובר על תשלום אגרות בגין רישום הערת אזהרה לרוכשים שלקחו או ייקחו משכנתא בלבד. כלומר, מי שלא לוקח משכנתא לא תהיה לו תוספת על אגרה, ומי שכן לוקח משכנתא תהיה לו תוספת בגין האגרה, וזה בהתאם לעלות של האגרה בטאבו. כמו שאימד אמר, המדד תשומות הבנייה מוצמד על פי חוק המכר, וישנו הסדר פשרה שנמצא במגעים אחרונים ליציאה לפועל. זה מוסדר גם בהסכם המכר שלכם בנספח התשלומים, נספח א'. אתם תוכלו לראות את הסעיף שמתייחס לזה, שבמידה ותתקבל פשרה, אז נוסף על המדדים שיוצמדו לפי חוק המכר, יהיו גם המדדים כפי שיקבע בפשרה. לגבי מי ששאל אם ההון העצמי שלו נמצא בבנק לאומי, איך משלמים? כמו שהוסבר קודם, לוקחים שובר, לוקחים את נספח התשלומים של ההסכם, בנספח התשלומים מופיע תשלום שני, לצורך העניין 89,400, הוא הולך עם זה לבנק, מביא לבנק את השובר, הבנקאי אמור לדעת מה לעשות, הוא משלם את השובר 89,400, שם על זה חותמת, ופה זה נגמר. הכסף עובר למעשה לחשבון הליווי ישירות מהבנק שבו נמצא הכסף. עד בחירת הדירה, לפי מה זה נקבע? לפי סדר הזכייה שלכם, לפי סדר הזכייה שלכם, אנחנו למעשה קובעים את שעת בחירת הדירה שלכם. זימון למועד הבחירה אתם תקבלו בזמן הקרוב, ככה שאתם, כל אחד יקבל את זה באופן פרטני ישירות למייל שלו. יהיה לכם התראה של כשבועיים בערך לפני שאתם אמורים להגיע למועד בחירת הדירה. זכאות לא ניתנת להעברה פה, מי שביטל זכאות היא לא ניתנת. זה לא ניתן להעברה. אם זוכה שלפניכם, אם סתם לצורך העניין זוכה מספר 3 ביטל, אז אוטומטית זוכה 4 הוא הבא בתור לבחירה, אבל הוא לא יכול להגיד אני מבטל ומישהו אחר, ואם ביטל, זה גם נקודה חשובה, אם זוכה מספר 3 אמר אני לא רוצה לבחור כרגע ולא בחר 4, 5, 6, הוא הלך הביתה, אמר וואי לא, אני כן רוצה לבחור, בשנייה שפספסתם את המועד שלכם לבחירת דירה, נפלטתם מהמערכת, אתם לא יכולים לבחור, אין אפשרות יותר לבחור. מי שלא בחר במסגרת 45 דקות שלו, הוא נזרק מההגרלה. הוא כאילו ויתר על הזכות שלו ברגע שהסתיימו לו 45 דקות והוא לא שם את האצבע שלו על דירה מסוימת. זה מאוד מאוד חשוב. מי שוויתר לא יכול לחזור אחר כך ולהגיד, אבל אני זכיתי בפרויקט. זו נקודה שחשוב שתבינו אותה, בגלל זה חשוב להיערך כמה שיותר. עוד נקודה חשובה שאני רואה כאן שנשאלה, זה האם אפשר למכור את הדירה במקרה שלא מצליחים לעמוד בלוח התשלומים. על פי הוראות המכרז, וגם אתם חותמים על תצהיר כחלק מההסכם, לא ניתן למכור את הדירה 5 שנים מטופס 4, כלומר מקבלת הדירה, ממסירת הדירה, או 7 שנים מיום הזכייה.
הזכייה שלכם בהגרלה, המוקדם מביניהם. יש ועדות חריגים במשרד הבינוי והשיכון, שבמקרים מאוד מאוד חריגים מאפשרים למכור את הדירה. המקרים האלה הם באמת מקרי קיצון, ואני לא מאחלת לאף אחד להיות במקרה הזה. זה באמת מקרה של מחלה מאוד קשה במשפחה, ולא עלינו מה שנקרא. אז לא, אי אפשר למכור את הדירה 5 שנים מטופס 4 ממסירת הדירה, או 7 שנים מיום הזכייה שלכם בהגרלה, המוקדם מביניהם. יש עוד שאלות? הייתה שאלה לגבי השטח המשותף, איך מתמחרים אותו. השיטת חישוב מחיר דירה מתעלם משטחים משותפים בבניין, והוא מתייחס לשטח הדירה בהתאם להגדרה בחוק המכר דירות, ולא מתייחס לשטחים משותפים. אתם לא משלמים על השטחים המשותפים. איך לגלות באיזה מגדל זכינו? שוב, אנחנו חוזרים, זה עניין של בחירה. בשעה שאתם, כמו שאמר יוסי מקודם, ביום הבחירה, אם הוזמנו לשעה 12 לבחור, אז שווה להיכנס בשעה 10 ובשעה 11 לתוך אתר האינטרנט, לראות מה הדירות שנבחרו כבר, ומה מלאי הדירות שנותר לבחירה, ומתוך מה שנותר, אם זה בהוד ואם זה בהדר, אתם יכולים לבחור לפי הסדר בחירה שלכם את הדירה שאתם רוצים לבחור ובאיזה... עימד, אתה עוד פעם מקוטע. בוא ניתן לעימד הזדמנות לחזור, ואם לא אז אני בינתיים אענה על השאלה של איחור במסירת הדירה. רגע, עימד. טוב, אני מקווה ששומעים אותי. הייתה כאן שאלה, מה קורה במצב שיש איחור במסירת הדירה? אם אני לא טועה, זה נמצא בסעיף 6 להסכם המכר שנמצא באתר. מבחינת חוק המכר, החוק מונה פיצויים במקרה של איחור במסירת הדירה. הפיצוי ניתן מהיום ה-31 לאיחור, כלומר ניתן לאחר בעד 30 יום במסירת הדירה, והחל מהיום ה-31 אתם מקבלים פיצוי לפי המדרגות של חוק המכר שגם מופיעות לכם בהסכם מכר עצמו. אתם, כמו שאמרתי, הוא גם כן נמצא באתר, ויש מקרים של כוח עליון שאז אתם לא מקבלים פיצוי במקרה של איחור במסירה. מי שקובע מה נחשב כוח עליון על פי הסכם המכר שלכם, זה כתוב בצורה מאוד ברורה, זה בית משפט. לא אתם ולא היזם קובע מה זה כוח עליון. וחשוב להדגיש שהאינטרס של היזמים זה למסור לכם את הדירות כמה שיותר מהר. כל זמן שעובר היזמים משלמים המון על ערבויות חוק המכר שהם מפיקים לכם, וגם הם מחויבים מול המדינה לתאריך המסירה, ככה שיש לכם למעשה שני מנגנונים שמגינים עליכם חוץ מחוק המכר, שזה זה שהפרויקט מלווה, וזה זה שזה מכרז מחיר מופחת של המדינה. אם תעודת זהות לא בתוקף וצריך לגשת למשרד הפנים, הם מנפיקים תעודת זהות ושמים מדבקה על התעודת זהות הישנה, שזו תעודת זהות זמנית והיא בתוקף עד לקבלת תעודת הזהות החדשה. מה עושים אם זוכים לא יכולים להגיע ביום ראשון של בחירת הדירה ורק ביום השני? אז צריך תיאום, אתם קודם כל תקבלו את הזימון למתי אתם אמורים להגיע, ואחרי זה כבר לדון בזה. כן, מקרים פרטניים מקסימום אפשר לברר מול הבקר של משרד השיכון, אין ערבות שיקרה משהו, אבל עדיף כמה שיותר מהר להציף את זה. כן. מה עוד? יכול להיות שמישהו יעקוף אותי אם הוא יגיע לפני הזמן, או... לא, לכל אחד לפי הזימון שלו והשעה שלו הוא ייכנס. אף אחד אם יבוא מוקדם יותר, הוא לא ייכנס, הוא ייכנס אך ורק בשעה שלו. אלא אם זה שלפניו כבר בחר, סיים, חתם
סיים את התהליך, אז כן אפשר לעבור לשלב הבא. עכשיו, אישור זכייה, יש את ההודעת SMS שקיבלתם, אבל צריך להיות מודפס. אם אתם נכנסים לאזור האישי שלכם באתר של מחיר למשתכן, אתם תראו יש שם הודעה על זכייה. חפשו באחת ההודעות, הודעה על זכייה, ברכות על זכייתכם, אם נבחרתם מיקומכם בזה, אתם תראו את זה, זה משהו שהוא מאוד מאוד מפורט שם. גם אם קיבלתם SMS, תחפשו את ההודעה מאותו תאריך, זה בדרך כלל נשלח ביחד, גם באתר וגם ב-SMS. אחי וגיסתי זכו בדירה, ואני רוצה להצטרף לעזור לו בבחירה, זה אפשרי? כן, זה אפשרי, אם זה עוד אחד שמגיע, אז זה לא בעיה. לא הבנתי מי שמספרים. השאלה הזאת לא כל כך מובנת. לא הבנתי, מי שמספרים נמוכים יכולים לבחור בכל בניין, נכון? כעיקרון, בשני הבניינים יש מספר כמעט זהה. באחד יש 42 דירות ובשני יש 43 דירות, כי בסך הכל יש 85 דירות בפרויקט, אז המספר הוא זהה בין שני הבניינים. כשתגיעו לבחירה, איפה שיש דירות פנויות שמתאימות לכם בטיפוס, ואתם בוחרים איזה בניין, אז אתם יכולים לבחור. יש מישהו שרושם למה לא עונים על המחסנים? ענינו על המחסנים ומה הסיבה שאנחנו מוגבלים בכמות המחסנים. שוב, השאלות חוזרות על עצמן לגבי הצמדת התשלומים להתקדמות הבנייה. חברים, אני רואה שהשאלות מתחילות לחזור על עצמם. אני חושבת שכיסינו את הכל, גם המצגת מאוד ומכסה. כמובן שכמו שנאמר על ידי אימאד בתחילת המפגש שלנו, הזום מוקלט, הוא יועלה לכם לאתר של הפרויקט, ככה שמי שיצטרף באמצע או לקראת הסוף יוכל לצפות בזה דרך האתר. מי שיש לו שאלות נוספות אפשר לפנות אלינו באמצעות כתובות המייל שגם נמצאות במצגת שהוצגה לכם. מי שלא משתמש בפנקס צ'קים, החלופה לתשלום דמי הרצינות רק בהעברה בנקאית. עכשיו, אימאד, אפשר אולי לשים כדי שכבר יהיה להם את זה מול העיניים, את השקף האחרון שיש שם את הדרך ליצירת קשר, שיכתבו את זה ופשוט ישלחו לנו הודעות, לנו או ליזם, תלוי אם זה משפטי או אם זה מסחרי, בהתאם לאופי השאלה הם יכולים ליצור איתנו קשר או דרך האתר בצור קשר, ולפי דעתי זה יהיה הכי יעיל, כי באמת השאלות כבר נראה שחוזרות על עצמם. המענה הטלפוני שלנו די עמוס, ואני מוצאת שעדיף לרשום את השאלות שלכם במייל, אתם תקבלו תשובה הרבה יותר מהירה במייל. אני גם מבקשת שמי ששולח הודעה במייל, תרשמו בבקשה בכותרת לאיזה פרויקט אתם שייכים, לדוגמה יוסי, מחיר מופחת, הוד והדר, שאלות. וככה נדע לשייך אתכם לפרויקט, כי המשרד שלנו עובד על הרבה פרויקטים במקביל, שלא נטעה אתכם, כי התנאים משתנים ממכרז למכרז. טוב, אני חושב שענינו על רוב השאלות כבר חוזרות על עצמם. אז אנחנו נודה לכולם, כמו שאתם רואים בפרטי הקשר תוכלו להפנות כל שאלה, אנחנו לרשותכם, בכל שאלה שתרצו, יש את הסבלנות ואת הזמן, כל מה שאתם תרצו כדי שתעשו